שאנחנו ביחד. מה זאת אומרת לא ידעת? רק אתמול דיברנו על זה. אתה מבין מה עשית? אבא שלי התחיל לחשוד שוב פעם, והוא רוצה שאני אלך למסיבה עם ג'ף. ג'ף? רגע, מה קורה פה? לא זכור לי שבעבר הלכת עם ג'ף למסיבה. לא זכור לך? בטח שלא זכור לך, כי המסיבה עוד לא הייתה. מה זאת אומרת בעבר? לא, את לא מבינה. אסור לך ללכת עם ג'ף למסיבה, זה יהרוס לנו את העתיד. זה לא אמור לקרות בעתיד. על מה אתה מדבר, יואל? איזה עתיד? יואל, נתראה במסיבה. אבא שלי צריך לבוא כל שנייה, הוא קבע איתי. תבטיחי לי שאת לא הולכת עם ג'ף למסיבה. אוהבת אותך, ביי. תבטיחי לי, בבקשה. אני לא יכולה. אבא שלי ביקש ואני חייבת. יואל, הוא צריך להגיע כל שנייה. זה קשור לעתיד שלנו, דנה. תבטיחי לי, בבקשה. איך את לא מתביישת לשקר לי בכל פעם שאני שואל אותך? כי אני יודעת שאת האמת שלי אתה לא מוכן לקבל. מר שמואל, אני מאוד מבין ללבך, גם אני עובר את אותה הבעיה עם הבת שלי. יש לך בת? ב-17. מה? זאת אומרת שאני אוהב את הבת שלך. אוהב אותה? אתה לא יכול לאהוב אותה, אתה לא מבין? אתם לא מתאימים. היא באה מבית עמיד, רמת חיים טובה, השכלה גבוהה, דעתה. בקושי כסף לאכול יש לך. מה אתה כבר יכול להעניק לה? אהבה. ואותך אני לא רוצה לשמוע. ואם חשבת להישאר בארץ את טועה. אחרי שאנחנו מוכרים, את באה איתי לקליפורניה. דנה, מאז שאמא עזבה אותנו את הדבר הכי חשוב שנשאר לי. את מוכנה לעזור אותי בשבילו? אני אוהבת אותו. ואותי? שכחת איך אני ואמא נתנו את הנשמה כדי שתקבלי את החיים הכי טובים? ועכשיו אני מבקש ממך. תתבגרי, בשבילי ובשביל אמא. בוא איתי לקליפורניה. דנה! דנה, תאמיני ללב שלך. תאמיני ללב שלי. האהבה שלנו יותר חזקה מכל דבר. Put your head on my shoulder. אתה חשוב לי, אם יש דבר שאני מצטערת עליו זה שלא סיפרתי לך מההתחלה. אבל עכשיו כשאתה יודע אל תבקש ממני לבחור. זאת אהבה שונה. אני הולכת עם יואל למסיבה וזאת רק ההתחלה. מצטערת אבא. אם אתה לא מקבל אותו כמו שהוא, אז אני עוברת לגור אצלו. עוד הלילה. את חייבת. זה או אני, או הוא. דנה,
אני מוותר. אני לא יכול לראות אותך עצובה. מצטער. יואל. דנה. של יואל, כל אחד עושה טעויות, במיוחד שעוזרים לו לעשות אותה. תתכונן, יואל, תתכונן. אולי הפסדתי בקרב, אבל לא במלחמה. סמואל, דנה's father, decided to do everything he can so that דנה and יואל will break up. He invited ג'ף, his rich partner from LA, to help. You shake my nerves and you rattle my brain. You broke my will, but what a thrill. Goodness gracious, great balls of fire. הוא מחכה לדנה. איזה חמור. והיא עסוקה עם ג'ף. היי לכולם. וואו. ביי ביי. ג'ף, אני רוצה שתכיר את יואל. חבר שלה. תודה. אני לא צריכה עזרה. יואל, חבר שלי. אבל אני פנויה. So, זה יואל. היי מאוד. ג'ף. או, וחבת לך. מצטער, פשוט אצלנו באמריקה. מאמריקה. לא סתם אמריקה. אני מקליפורניה. יאו, אני חולה על קליפורניה. לא סתם מקליפורניה. אני מ-LA. יאו, אני חולה על LA. היית ב-LA, LA, לוס אנג'לס? לא, אבל למדנו על LA בשיעור גיאוגרפיה. לא, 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 לא. Listen, honey. LA. Love at home, Canutes, you know? And A, like, enough. Yo, אני חולה על הספון ענק. Yeah, you know what I'm saying? Yeah. So, Joel? Yoel! Yeah, what am I, Joel? באיזה? University, אתה מתכוון ללמוד? אני?
אני עדיין לא יודע, יש לי כל מיני אפשרויות. ואתה? באיזה אוניברסיטה אתה מתכוון ללמוד? לידיעתך, ג'ו, אני כבר לומד באוניברסיטת קליפורניה. אני חולה על... הבנו! ואני גם הקפטן של נבחרת גלגיליות. מה באמת? ג'ף, את זה לא סיפרת לי, אתה יודע להחליט על גלגיליות? גם אני הקפטן של נבחרת הגלגיליות. נבחרת הגלגיליות, פה בשכונה. יואל? לא סיפרת לי כלום על נבחרת. כי רציתי להפתיע אותך. פנטסטיק! יש לי רעיון. מחר אתה ואני במגרש ההחלקה עושים תחרות, ג'ו. מה אתה אומר? אתה לא פוחד להפסיד, נכון? פוחד? הצחקת אותי. גלגיליות בשבילי זה כמו נעלי ריצה. חבר'ה, זאת מסיבה, אז אולי נפסיק עם התחרויות ונתחיל לרקוד? למי יש לירה להכניס לנו? איך קוראים לזה? של התקליט? נו! ג'ובוקס, אני ג'ובוקס. חבר'ה, אני מקווה שיש לכם מזל רוח, כי המסיבה מתחילה! מספיק חזק,
עושים תחרות שקיעה. ואצלנו בקליפורניה היא עוד אין לשתות, באלה. אצלנו לא כל כך. גם אצלנו!